שקה כאן, כוכבת ה-80's, הוזמנה להחליף את סטיבי וונדר. את הפיצוי האמיתי סיפק המפיק דייוויד פוסטר, שהלחין והפיק שירים לוויטני יוסטון, מריה קרי, סלין דיון ומדונה. הוא ערך קריוקי ספונטני והעלה לבמה גם את שי תמרי, איתו בת ה-17 של כתבנו בוושינגטון, גיל תמרי. הבאה שתשמעו עליה, אולי בכוכב נולד. נהנה, רכש חדש של התמרי. כן, ולא פחות טובה מסטיבי וונדר. ממש לא, ממש לא פחות טובה.